אנחנו נלמד היום בעיקר צורת ג'ורדן, אבל אני רוצה כמה השלמות על תבניות ריבועיות. אולי נתחיל בשני תרגילים? כן, יש רק שאלה בהתחלה לגבי ההכנה לשיעור. אוקיי, טוב. אוקיי, אוקיי, רואים שכולם עסוקים. אחר כך שאלות... יש פה שאלה שמתרחת על החומר של השבוע שעבר. אתם יכולים לנסות לפתור, יש 4 דקות. 4 דקות? אם יסיימו קודם, אני אפסיק. אם יסיימו קודם, אז תגידו, כי יש לנו דברים לעשות. מה שכן, בבקשה מכם, תנסו לפתור את זה, כי זה שלא יהיה בזבוז של 4 דקות. הרעיון הוא לא לחשב את הערכים עצמיים, כמובן, אלא על ידי חפיפות אלמנטריות להגיע לצורה אלכסונית, ואז לדעת מה התשובה לפי משפט, איך קוראים למשפט? לפי משפט סילבסטר. יש עוד תרגיל כזה או רק זה? מצוין. מה שכן, זה מאוד קשה לפתור את התרגיל הזה ורק להסתכל על הלוח. צריכים לחשב. אז מי שאין לו עט ביד, בבקשה, תיקחו עט ביד. ומי שפתר, מי פתר כבר? אוקיי, יופי. זה המון זמן, 4 דקות לכזה תרגילה. זה לא הרבה זמן, 4 דקות. טוב, אוקיי. אז בינתיים רק אחד פתר? אז תנסו קצת. מה, יש לך לחשו? לא, בסדר. יש כבר 5 שהצביעו. מה? יש כבר 5 שהצביעו. יופי. בסדר גמור. זה נראה כמו מיקרוגל. זה נראה כמו מיקרוגל שמחכים שמשהו יהיה מוכן. המספר הימני זה כמה שפתרו? 9 ו-9. היום השיעור אחרי הצהריים זה של אירנה, תרגיל. כולם קיבלו די? לא, לא כולם. 5 קיבלו די ו6 או 2.
מה הדטרמיננט של המטריצה הזו, דרך אגב? כן. בהתמדה זה לא שומר על דטרמיננט. מה? ההתמדה לא שומר על דטרמיננט. לא. לא, אבל סתם מה הדטרמיננט? תנסו מהר בבקשה לחשב מי שיכול מה דטרמיננט, זה תרגיל שלא לא כל כך קשה. מה? לא, אני חושב שהוא פשוט חיובי. מה? יצא שמונה. הוא יוצא חיובי באמת? טוב, אם הוא חיובי, אז באמת אפשר לראות, זאת אומרת, אפשר לפתור את התרגיל הזה במקום לחשב על ידי חפיפות אלמנטריות, אפשר לראות שהמטריצה מוגדרת חיובית. כי המינור המוביל הראשון זה 2, הוא כמובן חיובי, השני הוא גם כן חיובי, והשלישי צריך לחשב את הדטרמיננט. אז יכול להיות שבמקרה כזה זה שווה, אבל כך או כך, מי קיבל תשובה נכונה? חמישה. 42%. טוב, בסדר. מה שזה בעצם אומר, זה חוץ מה שלהבין את החומר, צריך גם לדעת לחשב קצת. יש כאלה שניסו לכתוב ולא הצביעו, בכלל לא פתרו? אוקיי. בואו, אני רוצה כמה דקות לדבר על להסביר את הקשר בין הגיאומטריה של הנושא שאנחנו מדברים עליו, ובין חפיפה, מה המשמעות הגיאומטרית של חפיפה. נניח שיש לנו, מרחב וקטורי V, ועליו יש תבנית בילינארית F. תבנית בילינארית זה אומר שהיא לינארית גם בוקטור הראשון וגם בוקטור השני, לינארית והומוגנית. ויש לנו שני וקטורים U ו-V, בסיס V1 עד VN, בסיס בטא. אני רושם את הקואורדינטות של U, x1, x2 עד xn, אני רושם את הקואורדינטות של v, y1, y2 עד yn, ואני רוצה לראות מה זה הערך, מה? לא, אין לנו בכלל, אין כאן מכפלה פנימית ברקע. ואני מחשב את התבנית של u ו-v, אבל אני משתמש בלינאריות והומוגניות, ולכן מה שאני מקבל כאן זה f של u-v, זה x1, y1, כפול f, של V1 ו-V1, ועוד F של V1 ו-V2, ומה המקדם של F של V1 ו-V2? X1, Y2, ובאופן כללי, האיבר הכללי, יש כאן N בריבוע גורמים, האיבר האופייני זה XIJ, XI, YJ, F של VI, VJ. ולכן, אם אני קורא לערך של F, V1, V1, מסמן אותו ב-A1, 1, ולערך של F, VI, VJ, מסמן ב-AIJ, אם אנחנו מגדירים כ-AIJ את הערך של התבנית ב-VI, VJ, אז מה שיש לנו זה ש-F של UV זה המכפלה של ה-X'ים, X1 עד XN רשום כווקטור שורה, כפול המטריצה A, כפול העמוד של ה-Y'ים. זה נכון מה שרשמתי את זה כך? Y1, YN. ואם התבנית הבילינארית היא סימטרית, F היא סימטרית, זאת אומרת כש-F של VI, VJ זה אותו דבר כמו F של VJ, VI, אז המטריצה היא סימטרית. וכמובן שאנחנו יכולים לרשום הרבה הצגות, אבל ההצגה הסימטרית היא יותר פשוטה ויותר נוחה. וראינו את הקשר בין תבנית, אמרנו שתבנית בילינארית משרה תבנית ריבועית, ויש תרגיל ברשימות שאומר איך עוברים להפך. ועכשיו השאלה היא מה קורה כשאני עושה שינוי, שעושים שינוי בסיס. יש לנו כאן בסיס V1 עד VN, ונניח שאנחנו עוברים לבסיס חדש, בטא
תג לבסיס חדש. ואוקיי, נרשום רק שהקשר בין בית הטאג ו... אוקיי, נעבור לבסיס חדש בית הטאג. כש-P היא מטריצת המעבר מבטא לבית הטאג. מה זה אומר? אם P היא מטריצת המעבר מבטא לבית הטאג, אז מהו הקשר בין וקטורי הקואורדינטות של וקטור בבסיס בטא ובבסיס בטא טאג? אז הקשר הוא שאם יש לי וקטור V, אז וקטור הקואורדינטות של V בבסיס הקודם שעברתי זה המטריצה P כפול וקטור הקואורדינטות בבסיס החדש, בטא טאג. זה הסימון קצת הפוך, אבל זה אתם רגילים מאלגברה א'. לא התרגלתי, אוקיי, אבל זה המצב. זה בגלל הסימון שכאן. אבל, מה זה אומר לנו אם כך מבחינת התבנית? אז בעצם מה שפה כתוב, זה מה זה ה-U? ה-U הוא וקטור הקואורדינטות של, סליחה, X1 עד XN הוא וקטור הקואורדינטות של U בבסיס בטא. זאת אומרת, מה שכאן כתוב זה U בבסיס בטא, כפול המטריצה A, בואו נקרא ל-A, נגיד ש-A היא המטריצה שמייצגת את F בבסיס בטא, ואז יש לנו ש-FUV זה U בטא כפול F בטא, המטריצה, זאת מטריצה, המטריצה שמייצגת את F בבסיס בטא, רק זה לא U בטא אלא זה U בטא טרנספוז, כי זה רשום כשורה, ומה שיש לנו כאן זה V בטא. עכשיו, אם אני עובר לבסיס בטא טאג, מה שאני רוצה לדעת זה מה קורה למטריצה, או מהי, השאלה היא מהי המטריצה F, בטא טאג, מהי המטריצה שמייצגת את אותה תבנית בלינארית, לא בבסיס בטא, אלא בבסיס בטא טאג. אז נציב את זה פנימה, ונקבל, זה אותה F, אז נקבל שבמקום V בטא נקבל P, V בטא טאג, ובמקום F בטא, תכף נראה מה ש... אני נשאיר רגע F בטא, ובמקום U בטא, יש לנו את P U בטא טאג, ולכן U בטא טאג זה U בטא פסיק טאג כפול P טרנספוז. זאת היא אותה תבנית של F של U של V, כי התבנית עצמה לא השתנתה, אבל המטריצה המייצגת בבסיס הזה ווקטורי הקואורדינטות השתנו. ולכן המטריצה שמופיעה כאן, P טרנספוז F בטא P, זאת היא ה-F בטא טאג. זאת אומרת, קיבלנו את הקשר, וזה מסביר לנו את מושג החפיפה במובן של שינוי בסיס. F בטא טאג שווה ל-P טרנספוז, F בטא, P. כלומר, מטריצות חופפות מייצגות את אותה תבנית בבסיסים שונים. זה גם מסביר לנו למה המטריצה P צריכה להיות הפיכה, כי זה מטריצת מעבר מבסיס לבסיס. זה הערה אחת שרציתי לעשות, או את השלמה אחת שרציתי לעשות. וההערה האחרונה שלי, היא, זה המשפט האחרון בסעיף הזה שעדיין לא הספקתי לעשות אותו, זה משפט שעוסק בחפיפה סימולטנית. אז אני אמחוק את זה אם אפשר.
היו לנו משפטים על דמיון סימולטני. היה לנו משפט שאמר שאם יש לנו שתי... על אחסון סימולטני. היה לנו משפט שאמר שאם יש לנו שתי מטריצות לחסינות מתחלפות, אז יש להן לחסון משותף. היה לנו משפט דומה שאמר שאם יש לנו שתי מטריצות נורמליות מתחלפות, אז מה יש להן? לחסון אוניטרי משותף. וכאן זה משהו מהסוג הזה. נוסח קצת אחר, זה אומר כך. תהיינה A ו-B. מטריצות סימטריות ממשיות. כאן כתוב משום מה QNN, אבל זה צריך להיות RNN. אז תתקנו בבקשה. תהיינה A ו-B מטריצות סימטריות ממשיות, כאשר A מוגדרת חיובית. אזי זה משפט שפעם ראשונה למדתי אותו דווקא לא בקורס באלגברה לינארית משום מה, או שאולי למדתי באלגברה לינארית אבל לא שמתי לב, אבל כן למדתי אותו פעם, אני זוכר אותו פעם ראשונה דווקא מקורס במכניקה אנליטית. כאשר המטריצה המוגדרת חיובית מתארת אנרגיה קינטית, והמטריצה השנייה שהיא סתם סימטרית מתארת אנרגיה פוטנציאלית. והשאלה שם היא באמת למצוא בסיס שבו שתי האנרגיות האלה מיוצגות בצורה פשוטה. אז מה אומר המשפט? תהיינה A ו-B מטריצות סימטריות ממשיות כאשר A מוגדרת חיובית. אזי יש מטריצה הפיכה P ומטריצה אלכסונית D, אלכסונית ממשית D. P ו-D שתיהן ממשיות, הכל כאן ממשי, כך ש P טרנספוז AP זה I. זאת אומרת, בבסיס מסוים האנרגיה הקינטית מיוצגת על ידי מטריצת יחידה, והמטריצה השנייה עוברת למטריצה אלכסונית. P טרנספוז BP שווה ל-D. אז מבחינה של אלגברה, מבחינת מטריצות, מה שהמשפט הזה אומר זה שאם יש לי שתי מטריצות סימטריות ממשיות וחשוב שאחת מהן מוגדרת חיובית, אני יכול לחפוף את שתיהן למטריצה אלכסונית, כאשר המטריצה המוגדרת חיובית נחפפת חופפת למטריצת היחידה. איך מוכיחים את המשפט הזה? מה שטוב בהוכחה שלו זה שזה מסכם כמה דברים שדיברנו עליהן, לכן טוב להבין אותו. אז הוכחה. כיוון ש-A מוגדרת חיובית, מה קרה שבאת מוקדם? לא, ברוך הבא, בסדר. כיוון ש-A מוגדרת חיובית, אז אנחנו יודעים בעצם שהיא חופפת ל-I. כי מה אנחנו יודעים על הערכים עצמיים של מטריצה מוגדרת חיובית? שהם חיוביים. אז אני יכול על ידי חפיפה, על ידי דמיון אורתוגונלי, להביא את המטריצה למטריצה אלכסונית, שבה מופיעים באלכסון הערכים העצמיים, והם חיוביים. אז נניח שאחד מהם הוא 9, נניח שבשורה הראשונה מופיע 9. אז אני אבצע עכשיו פעולות של לחלק את השורה הראשונה ב-3 ואת עמוד הראשון ב-3. ואני מגיע ל-1. ואם מופיע באלכסון 2, אז אני אחלק את השורה המתאימה בשורש 2 ואת העמוד המתאים בשורש 2. ולכן אני יכול להגיע זאת אומרת, מה שבעצם עכשיו הסברתי זה בלי להתשמש בשפת סילבסטר, איך אנחנו מגיעים לדבר הזה. זאת אומרת, בכל מקרה אני יכול לחפוף את A ל-I. אז
אבל אני לא בטוח שהפי הזו עושה את זה, כי אני לא יודע מה להגיד על הפי הזו, איך היא פועלת על בי. אז יש, בוא נגיד, יש Q הפיכה, כך ש Q טרנספוז AQ שווה ל-I, ו-Q טרנספוז BQ, באמת היא שאני לא יודע למה זה שווה, אז בוא נקרא ל-C. שווה ל-C. מה אני כן יכול להגיד על C? מה אני יודע להגיד על C? שמה? היא חופפת ל-B, כן. ולכן מה היא? לא, B היא לא מוגדרת חיובית, B היא סימטרית. נכון, אבל מה שחשוב לי זה שהיא סימטרית. ש-B היא סימטרית. אז עוד פעם, מה זה השלב הזה? שלב ראשון, A חופפת ל-I, או שאני מבין, מסיק את זה ישר ממשפט סילבסטר, כי הערכים עצמם כולם חיוביים, ומטריצות שיש להם אותה אינרציה הן חופפות, סימטריות ממשיות, או שאני עושה את הפעולות האלה, אני על ידי דמיון אורתוגונלי מביא את A למטריצה אלכסונית עם ערכים עצמם חיוביים, ואני מחלק כדי לקבל I. הדרך השנייה שאמרתי, שהיא הלא תיאורטית, כי סילבסטר זה משהו תיאורטי, אומר שיש, היא חשובה כי זה אומר לי איך לעשות את זה. והמטריצה C היא סימטרית. עכשיו, כיוון ש-C היא סימטרית, אז אני יודע שהיא דומה אורתוגונלית לאלכסונית. יש R אורתוגונלית, כך ש-R טרנספוז C R, שזה R טרנספוז Q טרנספוז B Q R, היא אלכסונית. מה קורה כשאני מפעיל את R על I? למה שווה R טרנספוז I? R טרנספוז I R נשאר I. ולכן המטריצה הזאת Q R זו המטריצה P שאני צריך. זאת היא ההוכחה. וכדי שתבינו אותה, אני מציע שתפתרו את התרגיל הבא. ניקח בתור A את המטריצה 1, 1, 1, 1, 5, 5 ו-1, 5, 14. זו מטריצה שהיא בבירור מוגדרת חיובית, כי המינורים המובילים שלה זה 1, 4, וגם הדטרמיננט כאן קל לראות שהוא חיובי. ובתור B ניקח את 0, 0, 3, 0, 4, 7, 3, 7, 10. היא לא מוגדרת חיובית. למה היא לא מוגדרת חיובית? למשל, בגלל האפס הזה. מכל מיני סיבות. והתרגיל הוא למצוא P ו-D. שמקיימות את מה שכתוב כאן. אז כאן, סתם משפט סילבסטר לא עוזר לנו. אנחנו יכולים להסתכל על המטריץ הזו ולהגיד סילבסטר הרבה פעמים, ולא למצוא את מספרים באלכסון, אבל הדרך שאמרנו זה על ידי דמיון אורתוגונלי למצוא מטריצה אלכסונית, ואז לחלק בשורשים המתאימים. טוב, עכשיו אני רוצה לעבור לנושא החדש שלנו, שזה צורות קנוניות, ולהתחיל בצורת ג'ורדן. איך עושים את זה? מה? איך עושים את זה עם סילבסטר? כמו שנתחיל לעשות, פעולות שמורות אומנותות. זה לא סילבסטר, אבל כן, אפשר, עם חטפות אלמנטריות זה בסדר. אז מה זה סילבסטר?
לא, אני אמרתי שממשפט סילבסטר אנחנו יודעים שהיא דומה, היא חופפת ל-I בלי לעשות כלום. אבל הידע הזה לא אומר לנו איך לעשות את זה. כן, חפיפות אלמנטריות זה בסדר גמור. בהחלט. אפילו יותר טוב אולי. אולי באמת יותר טוב. אוקיי. זה הנושא האחרון שלנו, זאת אומרת, צורות קנוניות, שזה ההתחלה של זה. מבחינת הבחן, הבחן השני, אני מזכיר, הוא ב-31, והוא יהיה על שני נושאים שכבר גמרנו לדבר עליהם, מטריצות, אופרטורים נורמליים, מטריצות נורמליות, ומטריצות מוגדרות היא שלילית, מוגדרות חיובית. הבחן השלישי, שיהיה שבוע אחרי זה, יהיה על הנושא של תבניות ריבועיות, ועל הנושא שאנחנו מתחילים עכשיו. לפני הבחן לפני ה-31 נעשה לפחות שיעור חזרה אחד מסודר, כדי לפחות לענות על כל התרגילים, להשלים כל מיני דברים שיש. אבל אם אתם יכולים, אל תחכו לרגע האחרון, מי שחייב יחכה. אבל. ואותו דבר נעשה בשבוע של השביעי, אולי ביום ראשון או קצת לפני זה, אולי בסוף השבוע של ה-31 על החומר האחרון. וזהו. אוקיי. אז אם ככה, צורות קנוניות. שאלה, יש לנו מטריצות A ו-B, נתונות מטריצות A ו-B. האם הן דומות? איך אני ניגש לשאלה כזו? יש לי שתי מטריצות ואני רוצה לדעת האם הן דומות, זאת אומרת, האם הן מייצגות את אותו אופרטור לינארי? אוקיי, אז מה אנחנו יודעים עד עכשיו? זאת אומרת, מה אנחנו יודעים מאלגברה א' לגבי השאלה הזו? קודם כל, הן צריכות להיראות דומה. זאת אומרת, ברור שהמטריצה הזאת, אם היא 3 על 3 וזו 4 על 4, אז הן לא דומות. אבל אותו סדר כמובן, שתי מטריצות מעל אותו שדה. אותו גודל. האם הן דומות? מה אנחנו יודעים? איזה תנאים יש שרוצים לבדוק את זה? מה הדבר הראשון שקל לבדוק? טוב, חייב להיות כמובן אותו פולינום אופייני. אז מבחינת בדיקה, הבדיקה הראשונית, הכי פשוטה זה לבדוק שיש אותה עקבה, כי זו בדיקה קלה. אם אין להם אותה עקבה, הן לא דומות. כמובן שזה לא אומר שאם יש, אז הן כן דומות. אחר כך, אם רוצים, אז אפשר לבדוק את הדטרמיננט, שזה גם כן אחד המקדמים של הפולינום האופייני, וחייב להיות אותו דטרמיננט. זה שוב לא מספיק. חייב להיות גם אותו פולינום אופייני, וגם זה לא מספיק. אז התשובה בינתיים, מה שאנחנו הולכים להגיד כך, מטריצות לחסינות A ו-B הן דומות, אם ורק אם יש להן אותו פולינום אופייני. אנחנו גם יודעים שאם מטריצה אחת היא לחסינה ואחת לא לחסינה, אז הן לא דומות. אם A לחסינה ו-B אינה לחסינה, אז הן לא דומות. והשאלה שאנחנו עדיין לא יודעים, או לפחות לא יודעים באלגברה א', זה מה קורה כש-A ו-B אינה לחסינות. מה לגבי המקרה שבו A ו-B אינן לחסינות. והרעיון הוא לחפש משהו פשוט יחסית, משהו שהוא כמעט אלכסוני. מטריצה כמעט אלכסונית שהמטריצות הן דומות לה. אז בעצם מה שאנחנו יכולים להגיד כך, אם F סגור אלגברית, למשל, עם שדה המרוכבים, למשל C, אז A ו-B, A ו-B הן דומות, אם ורק אם, כמו שאמרת קודם בצדק, יש להן אותה צורת ג'ורדן.
ואם השדה איננו סגור אלגברית, אז לא מובטח שיש צורת ג'ורדן. לא תמיד יש צורת ג'ורדן. ובאופן כללי, מעל שדה כלשהו, A ו-B הן דומות, אם ורק אם יש להן אותה צורה רציונלית. אז בעצם כמעט ענינו על כל מה שצריך, זאת אומרת, כמעט גמרנו ללמוד כל מה שצריך. מה שנשאר לנו זה רק להסביר מה זה צורת ג'ורדן, להסביר מה זה צורה רציונלית, ולהוכיח את שני המשפטים האלה. אז נתחיל ונראה מה שנספיק. האם יש שאלות? אוקיי. טוב, נתחיל במושג של בלוק ג'ורדן. בלוק ג'ורדן J-A-K ומטריצה משולשת עליונה מסדר K על K שבאלכסונה מופיע המספר A, שכל איברי אלכסונה שווים ל-A. כל האיברים בעל האלכסון הם 1, העל האלכסון הכוונה היא לקו מקביל האלכסון ברמה 1, שווים ל-1. ושאר האיברים שווים ל-0. בואו נראה דוגמאות. מה זה J2-3? ומה זה J3-2? J2-3 זה מטריצה 3 על 3. באלכסון מופיע המספר 2. מעל האלכסון מופיע 1. זה הכוונה בעל האלכסון. וכל שאר האיברים הם 0. J3-2 זה מטריצה 2 על 2. שבאלכסון יופיע 3. מעליו 1. ומתחתיו 0. כל מספר בודד זה מטריצה, לא כל מספר בודד, כן, כל מספר בודד הוא בלוק ג'ורדן. זה פשוט, הסדר הוא 1. אוקיי. טוב, תגידו לי בבקשה, מהו הפולינום האופייני של בלוק ג'ורדן? יש לי בלוק ג'ורדן J-A-K. תזכרו, זו מטריצה משולשת עליונה A באלכסון גודל K על K. מהו הפולינום האופייני שלה? כמה? T מינוס A. T מינוס A בחזקת K. נכון? מה הפולינום המינימלי של J-A-K? מה הפולינום המינימלי? קודם כל, מי שאמר קודם מה שאמר נכון,
אבל בואו נראה בכל זאת למה. מה אנחנו יודעים על הפולינום המינימלי? הוא חייב לחלק את זה, ויש בו לפחות t מינוס a. זאת אומרת, זה t מינוס a באיזושהי חזקה, ש-l קטן שווה מ-k, אבל כמו שמישהו אמר קודם, בעצם l צריך להיות שווה ל-k. כי מה קורה כשאני לוקח, למשל, את המטריצה הזו, את ה-2, 1, 0, 0, 2, 1, 0, 0, 2, פולינום מאופייני זה t מינוס 2 בשלישית, מה קורה כשאני לוקח את ה... אני מסתכל על... בואו נקרא לזה רגע A, כדי לא לגרור. אז מה קורה כשאני מסתכל על A מינוס 2I? מה זה A מינוס 2I? זה בלוק ג'ורדן, מאותו, אבל עם 0 במקום 2. זאת אומרת, זה 0, או בעצם A, כן, J, A, כן, 0, 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0. מה קורה כשאני מעלה את זה בריבוע? כשאני מעלה את a מינוס 2i בריבוע, תחשבו לרגע, האמת היא שהיה רצוי שממש תחשבו, ותראו שמה שקורה זה שהאחדים האלה זזים בעל אלכסון 1. זאת אומרת, מקבלים 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0. אם אתם רואים את זה, זה מצוין, ואם לא, אז תחשבו ותבדקו, כי זה הדרך להוכיח את זה פשוט לראות. ואז כשאני מלא a מינוס 2i בשלישית, זה כמובן 0, כי זה קלי המילטון. עכשיו, באופן כללי, כשאני מסתכל על jak ומוריד מזה ai, באופן כללי, בלוק ג'ורדן JAK מינוס AI זה בלוק ג'ורדן שבאלכסון יש 0. זה J0K. זאת אומרת, זה בלוק מהצורה אפסים, K כאלה, וכאן אחדים. כשאני מעלה את זה בריבוע, האחדים יזוזו באלכסון אחד למעלה. זאת אומרת, יהיה לנו כאן את K האפסים כמקודם. עכשיו מעליהם יהיו אפסים. והאחדים זזו באלכסון אחד למעלה. אחד, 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 אחד. וכך, כשאני אעלה בשלישית, שוב האחדים יזוזו. ולכן, אף חזקה חוץ מהחזקה הקייט עדיין לא תאפס את המטריצה. ולכן, לא רק ש-T מינוס A בחזקת K זה הפולינום האופייני של, של בלוק ג'ורדן כזה, זה גם הפולינום המינימלי. Okay. עכשיו, מה זה מטריצת? מה זה מטריצת ג'ורדן? מטריצה בצורת ג'ורדן, אתם אולי זוכרים מאלגברה א', בטוח זוכרים לא רק את שיטת החילוץ של גאוס, אלא גם את גישת גאוס-ג'ורדן. זה לא אותו ג'ורדן. הג'ורדן ההוא של שיטות, של מערכות משוואות, היה מי שעוסק בגיאודזיה, גרמני, והג'ורדן הזה, זה הג'ורדן של הקום ג'ורדן, בטופולוגיה. הוא צרפתי. אז בכל אופן, מה זה מטריצה בצורת ג'ורדן? מטריצה A היא בצורת ג'ורדן, אם היא סכום, מטריצה A היא בצורת ג'ורדן, אם היא סכום ישר של בלוקי ג'ורדן. מה זה סכום ישר של בלוקים? זה מטריצה בלוק אלכסונית, כשהבלוקים האלה זה... בואו נראה דוגמאות פשוט.
האם המטריצה הזו היא מטריצה בצורת ג'ורדן? כן, היא בלוק ג'ורדן. יש כאן בלוק אחד, ולכן כל בלוק ג'ורדן הוא מטריצה בצורת ג'ורדן. האם המטריצה הזו היא מטריצה בצורת ג'ורדן? מי חושב שלא? ומי חושב שכן? יש לנו כאן שני בלוקים. הנה בלוק אחד, והנה בלוק שני. זה בלוק ג'ורדן, כל איבר בודד הוא בלוק, וזו בלוק ג'ורדן. ולכן המטריצה הזו היא מטריצה בצורת ג'ורדן. האם המטריצה הזו היא מטריצה בצורת ג'ורדן? כן. זה אותו 2, אבל זה בלוק מגודל 1 וזה בלוק מגודל 2. האם המטריצה הזו היא מטריצה בצורת ג'ורדן? מטריצה סקלרית. כל מטריצה אלכסונית היא מטריצה בצורת ג'ורדן. הבלוקים הם בלוקים 1 על 1. האם המטריצה הזו היא בצורת ג'ורדן? גם כן, כל מטריצה אלכסונית היא, זאת אומרת, בעצם צורת ג'ורדן זה הכללה של מטריצה אלכסונית. סכום ישר של בלוקים זה מטריצה בלוק אלכסונית, שהבלוקים האלה מופיעים, הם בלוקי האלכסון. זה פשוט, הסיבה למילה, לטרמינולוגיה הזו, זה שזה מתאים לחלוקה לסכום ישר של תת מרחבים. אבל אז זה לא בדיוק בלוקים, כי זה יש לך מפוצה אלכסון. לא, זה כן. כל בלוק מתאים לתת מרחב. כי זה בלוקי אלכסון, זה בלוקים ריבועיים. מפוצה בתת מרחב. כן, נכון. אוקיי, האם המטריצה הזו היא מטריצה בצורת ג'ורדן? מי חושב שכן? מי חושב שכן? מי חושב שלא? לא, בגלל ש... זה לא אותו מספר כאן. והאחד... מה שקובע את הבלוקים זה האחדים שלמעלה. וכאן יש לי בלוק אחד, אבל זה לא בלוק ג'ורדן. אז זה לא. זה נעשה קו כזה. והאם המטריצה הזו היא מטריצה בצורה... בבקשה? מה, מה? את השתיים הזה בתור בלוק? כן. כן. נכון, אבל זה לא באלכסון. זה לא בלוק אלכסוני. זה הערה מאוד יפה. זאת אומרת, אני יכול לחלק את זה לתת מטריצות כאלו, וזה נראה כמו, זה בלוק ג'ורדן, אבל זה לא בלוקים באלכסון. זה לא סכום ישר של בלוקים. סכום ישר של בלוקים, זה מאוד, הערה שלך היא מאוד מעניינת. אבל סכום ישר של בלוקים, הנה בלוק, והנה בלוק, והנה בלוק. זה, זה וזה. בסדר? והמטריצה הזו היא, היא לא בלוק אלכסוני. ושאר אפסים. נכון. אבל תודה רבה על ההערה. עוד אולי דוגמה אחת של מטריצה שהיא לא מטריצה בצורת ג'ורדן. 2, 0, 0, 0, 2, 1, 0, 0, 3. גם המטריצה הזו היא לא מטריצה בצורת ג'ורדן, בגלל שהשתיים, האחד הזה היה מגדיר בלוק, אבל זה 2 ו-3, הם לא אותו דבר. אוקיי. אז אני חושב שבערך אנחנו מבינים, ותכף אני אנסח את המשפט העיקרי, המשפט של ג'ורדן, אבל לפני כן אולי עוד הערה ששכחתי. בואו נסתכל רגע על J2-3. מה הריבוי ה... אלגברי של 2. כן. ומה הריבוי הגיאומטרי של 2? 1. כי כשאני מוריד 2 מהאלכסון, אני מקבל מטריצה שהדרגה שלה היא 2, ולכן הריבוי 1. מה הריבוי האלגברי של 3? ומה הריבוי הגיאומטרי של 3? 1. באופן כללי, כשיש לי בלוק JAK, מה הריבוי האלגברי של A? אוקיי, ומה הריבוי הגיאומטרי של A?
אחד. זאת אומרת, לכל בלוק ג'ורדן הריבוי הגיאומטרי הוא אחד. זה חשוב כי תכף נשתמש בזה באופן עבור מטריצות ג'ורדן. המשפט, אני ארשום את המשפט ונצא להפסקה. אם F שדה סגור אלגברית, אם A היא מטריצה מעל F ו-F סגור אלגברית, אז A דומה למטריצה בצורת ג'ורדן, ומטריצה זו היא יחידה, ומטריצה זו, עד כדי סידור הבלוקים. עד כדי סידור הבלוקים. מה המשפט הזה אומר? קודם כל המשפט הזה אומר שאם השדה סגור אלגברית, אז אני יכול תמיד על הדמיון להגיע למטריצה בצורת ג'ורדן, והוא גם אומר לי שהמטריצה בצורת ג'ורדן היא כמעט יחידה. היא כמעט יחידה במובן, איפה יש לנו כאן מטריצה? אוקיי, בואו נסתכל רגע על המטריצה הזו. המטריצה הזו היא מטריצה בצורת ג'ורדן. יש בה שני בלוקים. גם המטריצה הזו היא מטריצה בצורת ג'ורדן. יש כאן את אותם שני בלוקים, אבל שיניתי את הסדר שלהם. המטריצות האלה הן דומות, כי שינוי הסדר של הבלוקים נעשה על ידי פרמוטציה של השורות, והפרמוטציה המתאימה של העמודים, שזה דמיון. פרמוטציה זה אפילו דמיון אורתוגונלי, כי זה מטריצת תמורה היא מטריצה אורתוגונלית. אז אם הייתי אומר שיש לי מטריצה שדומה לצורת ג'ורדן כזו, היא גם דומה לצורת ג'ורדן כזו, כי אלה הן דומות. זה כמו שכשאומרים שמטריצה היא לחסינה דומה למטריצה אלכסונית, המטריצה האלכסונית היא כמעט יחידה במובן שהיא בנויה מערכים עצמיים, אבל את סדר הערכים עצמיים, סדר האיברים באלכסון, אפשר לשנות. אז יש לנו יחידות שם עד כדי סדר האיברים, וכאן יש יחידות עד כדי סדר הבלוקים. ומכאן, בהנחה שהמשפט הזה נכון, המשפט הזה הוא נכון, זה לא צריך להניח, אז מטריצות הן דומות, מטריצות מעל שדה סגור אלגברית הן דומות, אם ורק אם יש להן את אותה צורת ג'ורדן עד כדי סידור הבלוקים. אוקיי, זה מסיים את החלק, את השעה הזו, ומה שאני רוצה עכשיו זה להחזיר לכם את הבחינות, אז סיימנו את הצילום לעכשיו.